שבת בבוקר, כן. בואו. אחי, אתה לא מבין, אחי. מה אתה פעם מלא הרבה כסף, אחי? איזה קטע? אחי, איזה מזל. סליחה, אולי ראית פה באזור המעטפה הלבנה. לא, תסער. מה? אני בדרך למוסד, מה הוא יעשה, אחי? ידפוק אותי במחיר. מה, אני לא מכיר אותם? ככה זה כן, חוסך. סליחה, חבר. יש לך כמה שקלים לאוכל? תמצא עבודה, גבר. שמע, איזה נוכלים יש פה באזור, אחי, יאללה. בוא נדבר איתך, ביי. היי, מה העניינים? מה המצב? מה עם האוטו? בסך הכל פיוס קטן, זה לא עולה לי הרבה זה כזה עליי, בסדר? לא, באמת? כן, תן לי רק חצי שעה להתאים לך את המצב. וואו, תודה, אחי. אז אני אעבור עוד חצי שעה, תודה. חבר? כן? קיבלת את הטלפון. תודה. לא יש לך כמה שקלים? לא, ממש לא. מה זה יספיק לי להרבה זמן? נחמד. שלום. אהלן. סליחה שאיחרתי. אוקיי. פשוט איבדתי כסף שלי. כל החסכונות שרציתי להפקיד לבנק. הכל נעלם. וטיפסתי. אני מצטער לשמוע את זה, כן. מצטער לשמוע. לא ראיתי. טוב, תוכל להתחיל. תודה. הלו. הרכב מוכן, אתה יכול להגיע למוסך. מה, מוכן? טוב, סבבה, אז אני מגיע. ביי. הלו. אחי, נו, איפה אתה? אני מחכה לך. עכשיו יצאתי מהבית, אחי. אני הולך להביא את האוטו מהמוסך ואני בא. תגיד, מה עם הכסף הזה שמצאת? אתה לא מתכוון להחזיר אותו? עד שאני מוצא כסף, אחי, ברחוב, אחי, וואלה, לא כפרה. אני הולך להפקיד אותם בבא. אחי, איך אתה תחיה עם עצמך? אל תדאג, אחי, אני אחיה מצוין. את הכסף שדיברת עליו, איפה הארנק? עכשיו. זה סתם, זה המסמכים שלי.